ידעתם שבממוצע אנשים עלו 5 קילוגרם במשקל בגלל משבר הקורונה? אם אתם אחד מאלו, אני כאן להגיד לכם זאת לא אשמתכם. שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, ויוצרת שיטת היעד, שיטה לחיים במשקל בריא וראש חופשי. מבאמים, מתוקים, בצקים ומאכלים היפר מעובדים מהונדסים מראש כדי לתת לנו את האשליה שהם יעשו לנו את החיים טובים יותר וקלים יותר. בזמן של סטרס, בגלל פחד, דיכאון, שיעמום או סתם הילדים או בן או בת הזוג משגעים אתכם, הרבה פעמים התתייה שלנו ללכת ולחפש את המאכלים האלה כדי לקבל איזושהי אפילו הקלה של רגע. ככה המוח שלנו בנוי. הוא מחפש דברים שנותנים עונג, pleasure, כדי להקל על מצוקה, אפילו מצוקה רגעית. תעשיית המזון יודעת את זה. ולכן המאכלים האלה כל כך זולים וכל כך זמינים. לכן, אם אתם מאלו שאולי היה לכם קשה לשלוט בעצמכם בתקופה הזאת, במאכלים האלה, זה באמת לא אשמתכם. פשוט המוח בנוי ככה שקשה לנו לסרב. והבעיה היא שהמאכלים האלה מהונדסים בצורה כזאת שכשאוכלים אותם רק רוצים עוד. יש אנשים שממש מתמכרים אליהם ועושים דברים משוגעים כדי להשיג אותם או כשאוכלים אותם, כמו שנרקומנים עושים דברים משוגעים סביב הסמים שלהם. אנשים האלו, כשהם מתייחסים לבעיה שלהם כבעיית התמכרות, במקום בעיה של אכילת יתר, הרבה פעמים הם מוצאים פתרון אחרי שנים של מאבק בעודף משקל ודיאטות ודימוי גוף נמוך. אבל גם אנשים רגילים, קשה להם בתקופות של סטרס לאכול במידה כל כך קטנה כדי לשמור על הבריאות. ולכן, אם אתם עליתם במשקל בעקבות משבר הקורונה, באמת, הלקאה עצמית והאשמה עצמית זה רק ישמין אתכם יותר. וזה לא בגלל שיש לכם אופי חלש או עמוד השדרה שלכם לא חזקה. רוב האנשים באמת אוכלים יותר ממה שבריא להם. רק המיעוט יכולים לשלוט באופן מלא במידתיות של המאכלים האלו. אז מה הפתרון? תאכלו אוכל אמיתי. אוכל אמיתי לא צריך תווית מזון ורשימת רכיבים כדי לדעת מה אתם שמים בפה. אוכל אמיתי נמצא בפריפריה של הסופר, בצדדים ולא בשורות האמצעיות. אוכל אמיתי זה מה שסבתא רבא שלכם אכלה. אוכל אמיתי זה מה שהטבע ואלוהים התכוונו שאנחנו נאכל אותו. אוכל אמיתי לא גורם לנו רק להיות כמהים עם איזה דחף לאכול עוד. אם אתם תקפידו לאכול אוכל אמיתי, אתם לא צריכים לחשוב על קלוריות, רק תאכלו אוכל שאין בו סוכר, קמח, עמילנים, והוא לא היפר מעובד. כמו שאמרתי, האוכל שסבתא רבא שלכם הייתה אוכלת. ואז אתם תראו שאתם תרדו במשקל, ואחרי בערך שבוע תתחילו להרגיש מצוין. אז אם אהבתם את הסרטון הזה, אז בבקשה, הרשמו לערוץ היוטיוב שלי, איפה שיש מלא סרטונים עם טיפים טובים ומזון למחשבה. ואם אתם מאלה שאולי חוששים שאתם באמת מכורים לאוכל או למתוקים במיוחד, אני כאן בשבילכם. אני יכולה לעזור לכם להגיע לפתרון האמיתי. אז שיהיה לכם יום נפלא.